חסר לנו קריית שמונה, חסרה. כל טבע בשבילי זה משהו חשוב. עולה בבוקר, על אגם רחוק זוכרת. שמעתם פעם על עיר הנחלים? מי זאת עיר הנחלים? מי זאת העיר עם הכי הרבה נחלים? בדיוק, קריית שמונה, העיר שיש בה את הנחלים הכי מדהימים בארץ. שמבשרת השכמה והזריחה זוכרת. ובעצם המטרה שלנו זה קצת להביא מהטבע פנימה. יותר מזה איני צריכה. שמש אביהו שמש עם שם. וזה הרעיון בעצם של כל הפרויקט הזה, שבעצם ליצור איזשהו ריפוי, להזכיר לאנשים את הטבע שבחוץ, את המים, את העצים, כל החומרים האלה, שתהיה להם באמת את האפשרות לגעת ולהרגיש. איזה דברים אתם זוכרים לטובה מהעיר? איזה דברים אתם מתגעגעים אליהם, מתגעגעות אליהם? הבית שלנו. עיר יפה ונוף יפה ונחלים וטבע, שזה הדבר הכי יפה שיש בארץ ישראל, ולנו יש את זה וזה עושה לנו טוב. פארק הזהב זה ליד הבית שלי. אנחנו כל הזמן מבלים שם, תראה כמה היא שמחה. ממש. חוץ מהטבע המדהים שיש בעיר, אנחנו פשוט פוגשים אנשים מדהימים. ויש המון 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 חיבורים. זה נותן, כן, המון תקווה ליום שאחרי. בפרויקט של עיר הנחלים, אמרנו, המטרה היא גם לטפל בנחל. יש המון המון מים, מים חיים, מים נקיים, המים הכי מדהימים של המדינה זורמים בתוך קריית שמונה. ברגע שהילד עושה את זה והמשפחה עושה את זה, אתה כבר מרגיש שייכות אחרת אל הנחל. זה שונה משאתה בא יום אחד ורואה שביל שעשה טרקטור. חבר'ה, זה לא תמונות משוויץ, זה ממש מפארק הזהב ומהנחלים של קריית שמונה. אין ערים עם טבע כזה. עיר הנחלים זה פרויקט שיש בו הרבה גופים ששותפים, גם עיריית קריית שמונה ורשות ניקוז כנרת והמשרד להגנת הסביבה, ועוד הרבה גופים שככה המטרה שלהם זה לחבר את התושבים אל הנחל ולהנגיש את הנחל. באתי מלבנון, תושבי קריית שמונה 24 שנים, גרה בשפרינסק, גם ליד המים, ליד הטבע. אני מה זה מתגעגעת. מחכים למאיה משבוע לשבוע שתעשה לנו כמה דברים טובים מהטבע. גם מספרים, גם שרים, גם עושים לנו כיף קצת, משנים לנו את המצב רוח שלנו. זה נותן לך את הרוגע, מנתקת את עצמך מהסביבה, לא לחשוב על דברים לא טובים. וזה כיף. אז נדמיין שאנחנו מסתובבים בג'ונגל או בפארק הזהב. רוצה להגיד משהו, לי יש גינה ענקית, ויש לי מסביב לכל הגינה קלות. והשנה, בגלל שלא עלינו בבית, הם הגיעו למטר גובה, וכולם ככה נפתחו יפה. עמדתי ככה ורק הסתכלת, נהניתי כל כך. ככה יש כאן הרבה תמונות מהנחלים של קריית שמונה. זה גם זמן רגע שאם אתם רוצות לשתף את הזיכרונות, אז בעצם אתם זוכרות את המקום הזה מילדות, ועכשיו אתם מביאות גם את הילדים והנכדים.
בתכל'ס זאת עיר נורא קטנה שמוצאים בה כל כך הרבה דברים. לפעמים הייתי אומרת לאמא שלי, וואי, אם אני רוצה את זה ואת זה, הייתי יודעת מקום ספציפי שבו בדוק זה יהיה שם. בא לי להכין עוד אחד כזה כמו שלה. איפה זה? וזה? זה, אני הייתי בו בטיול, זה היה ממש מגניב. זה מעיין משהו. מעיין הכורדי, זה מעיין הכורדי, נכון. במשך השנה הזאת חווינו ביחד עם התושבים המון גלים. גלים של אופטימיות וגלים של ייאוש וגלים של הבנת הכוחות שכן יש בתוך הסיטואציה הזאת של החברויות שנרקמו כאן, של הקשרי קהילה. המון חוסן אנושי התגלה כאן בתוך המלונות. מהשלבים הראשונים הייתה המון התגייסות של אנשים שגם באמת גילו בעצמם כוחות חדשים ומשמעויות חדשות בחיים. ובגלל זה לעיר הנחלים היה כל כך חשוב להמשיך עם הפרויקט הזה דווקא עכשיו, אפילו שהתנאים הם לא תנאים ולמצוא את היצירתיות ואת הדרכים כן להגיע לתושבים, להמשיך עם החיבורים האלה. ראינו שזה פשוט עושה המון. כמה שעות האלה של היצירה ושל הביחד ממלאים, נותנים תקווה ועוד מאוד מילה גם אותנו בעשייה הזאת. בואו נביא אותה ביחד. שמש, אביהו שמש, עם שמיים מעוננים. צלת את עיניי, אבל השמש מבפנים. בצהריים, האדמה זוכרת. אז החלום שלי הוא גם לחזור לקריית שמונה, לעיר שלי שאני נולדתי בה, לחזור לטבע, לחזור לטייל, כמו שתמיד הייתי עושה, ובעצם אפילו להקים שם מקום שעוזר לאנשים, אפילו בעזרת טבע. אני זוכרת, זה אור יומי, זה אור יומי. 3, 4 ו... שמש, אביהו שמש, עם שמיים מעוננים. אז תודה רבה לכם. היה לנו תמיד כיף איתכם. השמש היא בפנים. רק תפילה אשא, אלי, שהשמש תעבור עליי, ותראה לי שוב את משעוליי. אלי, רק תפילה אשא, שהשמש תעבור עליי, ותיקח אותי